לא שורדת? אפשר מים? נו, מה מחכה לנו למעלה? מפלדה. יופי. וואו. בואי, את חייבת לראות את זה. בואי, תראי איזה מרפסת מצאתי לך. בואי, תראי איזה מרפסת, בואי. וואו, תראי איזה מטורף. וואו. עכשיו, אתה יכול להתקדר את זה? בואי, רגע. וואו. וואי. תראי איזה מטורף. וואי, אתה יודע, מצחיק עם הפרוע הזה, אתה נראה הכי קרה. טוב, טוב, תוציא את זה מצלמה, כבר תצלם אותנו. וואי, 12 שנים אנחנו באחד, אה? אני רוצה שתמשיך להיות איתי כל החיים עם הפרוע. אימא, זה נכון. מה שני? לא יודעת, אתה אותי. כן, ברור שכן. נו, מה את אומרת? יפה, עוד משנה. לא, מה, כן או לא, מה זה יפה? תודים. אני זה כבר לשים לך. ואני, הרגליים שלי רועדות פה. איפה לשים? איפה זה היה? איפה לשים? איפה הדבר הזה היה? וואי, זה יפה. מה זה כאילו? שמור שכן. ככה מזיעה ומרגילה כאילו. איך היה לך? היה לי כיף. ואנחנו מתחתנים. אני ואבירה מתחתנים! ידעתי! ידעתי! וואי! וואי, זה הטעם שלו? חיים, מזל טוב, שמח. חנין, אני רוצה...